בואו נעמיד פנים שלא הכיתי איזה 20 דקות לפני שהתחלתי לצלם את הסרטון הזה, אוקיי? עכשיו, בהתחלה רציתי עם רוטב כזה שמן, אבל אחר כך הבנתי שזה לא יעשה לי טוב על הגוף. אז החלטתי על אורז, שזה גם יותר קליל וגם משהו שאני אוהבת. עכשיו, בגדול היו לי את הזוגיני האלה במקרר. אמרתי, יאללה, אני אשתמש בהם. וגם מוקדם יותר בבוקר, אמא שלי השתמשה בעלי בייבי האלה, בדיוק מה שהגוף שלי צריך כדי להחלים. אז חתכתי כמובן בצל, טיגנתי אותו עם קצת חמאה ושמן זית, חתכתי את הזוקיני לקוביות ואספתי, אחר כך נתתי להם כזה להתנגן, לקבל צבע, ואז אספתי להם את העלי בייבי. במקרה הייתה שם גם קצת חסה, אבל זה יצא טעים בכל מקרה, סמכו עליי. אחרי שהירוקים קצת הצטמצמו, אספתי את האורז, כמובן שטפתי אותו, ותקשיבו, מכל הפעמים שהכנתי אורז, אני יכולה להבטיח לכם שהיחס של אמא שלי הוא הכי מדויק לאורז שיצא לכם אחד-אחד. על כל כוס אורז, כוס ו3/4 מים רותחים. אגב, אם יש לכם אפונה או אספרגוס או כל ירק אחר שבעונה עכשיו, זה הזמן להוסיף אותו. זה פשוט אחלה תוספת של סיבים תזונתיים וחלבון וברזל, קיצר. מושלם. עכשיו לטיבול, מלח, אגוז מוסקת ופלפל שחור. זהו. שהמים מבעבעים ממש רותחים כזה, מכסים במכסה ונותנים להתבשל בערך רבע שעה, כזה 20 דקות. אחרי שתואמים ורואים שהאורז מבושל, מוסיפים גרדת לימון, מיץ לימון ובזיליקום טרי. אגב, אם יש לכם פרמיז'ן, זה בדיוק הזמן להוסיף אותו. זה משדרג 100 את המנה, אין לכם מושג כמה טעים זה. וזהו, זה מוכן. שיהיה בתיאבון ובשורות טובות.